בוא נראה את גליל עליון מסתדרת עם הפיזיות הזאת. נס ציונה מארחת את הפועל גליל עליון. יאללה כדורסל. זה הווייטד, נותן את זה לאולקינס. שניהם יחזבו מאוד מול מכבי תל אביב בתבוסה הגבוהה ביותר של נס ציונה ספגה עונה. 97-73 כאן בבית. במשחק שהיה במעמד צד אחד בחצי השני שלו לפחות. אולקינס עם חדירה ראשונה. נתקל שם בשלושה שחקנים של גליל ומחטיא את הניסיון. אחת הבעיות של נס ציונה בתקופה האחרונה היא לא קולעת מבחוץ. עכשיו, זה נכון, אתה יודע, לפתוח משחק פנימה. אבל אם אתה רואה שקבוצה כל כך מצופפת, גם ג'אמפ בחצי מרחק עדיף. פלדין מתחיל עם זריקה מחוץ לקשת, כדור חוזר של ווייטד. אולקינס, קינג לשלוש קאץ' אנד שוט, ג'ורג' קינג, קלה 18 נקודות נגד מכבי תל אביב, 13 מהן ברבע השני. מחצית השנייה נפצע קצת, אבל הוא מתחיל טוב את המשחק הזה. ונס ציונה, דיברת על מספר השלשות הנמוך שלה, בשני הפסדים האחרונים. נס ציונה עם 7 שלשות במשותף בשני המשחקים. ווייטד סט הפוסט-אפ על אובר, צי החוצה, מסירה שקופה וחלשה לידיים של פלדין. קררה שקיבל פה תשורה לפני על התקופה שלו בנס ציונה. ווייטד מלך העיבודים של הליגה עם 3.1. טיים עיבוד של רוי אובר בניסיון המסירה הזה. רוי אובר אוהב כנראה את המגרש פה, כי לפני שנה שידרנו פה אחד המשחקים הגדולים של העונה שעברה, גליל עליון חזרה עם הלוטו איזה מינוס 15, הוא קלה פה שלשה בשנייה האחרונה שקפה הערכה, ונתנו לו רק 2, בערכה הם ניצחו. טיים סגב מחטיא את הזריקה הזאת בתוך הצבע בכלל. המאזן בין שתי הקבוצות בליגת העל עומד על שוויון 3, כשיחס הסלים הוא 545 על 540. שלושה מארבעת המשחקים האחרונים הלכו הכי צמוד שאפשר, ואנחנו מקווים לאותו תסריט גם היום. הגנה טובה של נס ציונה במהלכים הראשונים. אובר סגב יוצא גבוה כדי לעכב את ההתקפה. פלדין מקבל בחזרה, מרים שלושה מכדרור, גם זה קצר מדי. גליל עדיין בלי נקודות, בצד השני אולקינס להתקפה מתפרצת כל הדרך אל הסל, מחטיא ליאפה, אבל קינג עם הפוטבק. יכול למסור לווייטד בהתחלה, אבל רני אולקינס אוהב, אתה יודע, להרים לעצמו ולרוץ עם גוח. ג'רום מיינסי מראה לך איזה מר יעילות הוא בא ו... יופי של הנעת כדור עכשיו של גליל, שלושה פנויה לגמרי של אובר, אבל גם זה קצר. זה ריבאונד של איתי סגב עם מלך הריבאונדים של הליגה. אולי הראשון הישראלי לעשות את זה מאז קארם אשור לפני 7 שנים. איתי סגב שצריך לזכור, משחק פה בעמדה מספר 4 למעשה. אתה לא חושב שהם ינסי או 4? תלוי, אתה יודע, את מי שומר את מי ומה שומר את מי, אבל כעיקרון... בוא נגיד שאף אחד מהם הוא לא סטרץ' פור. בדיוק. אבל קודם כל מיינסי מוביל את הליגה באחוזים מ-2. איזה כדור גדול של אובר, אבל חסימה עוד יותר גדולה של קינג על רוינה. אולקינס שולח את זה למיינסי, אבל המסירות של נס ציונה היום קצת חלשות. נס ציונה רוצה לרוץ, אבל גליל עליון יורדת מהר להגנה, יורדת עכשיו די טוב. אבל העובדה שנס ציונה שומרת את גליל עליון ללא נקודה בשלוש דקות הראשונות. רולי אולקינס היה קצת חולה השבוע, פספס אימונים, אבל הוא כאן על הפרקט כמו שאתם רואים. סגב, מאזור קו העונשין, זריקה שטוחה, כדור חוזר אמסלם. קררה מכניס כדור קשה קצת. איכשהו פלדין מצליח להציל אותו, וזה מגיע לאובר. גליל עליון עדיין בלי נקודות. אנחנו 3.5 דקות בתוך המשחק הזה עכשיו. יצא לי לשדר גם שבוע שעבר את המשחק של הגליל נגד עירוני רמת גן. 5.5 דקות ראשונות, היא לא קלה. נקודה. זה, אתה יודע, יכול להיות גם נפתולי הדרך. הם עוד לא נחתו אולי, אם יודע, הם באו מהילת השחר היום.
לפחות בחצי השני מבחינתם של העונה, הם יקצרו קילומטראז' כן. משמעותית. נחתכו אותו כמעט לאפס. פלדין, מקבל באמפ מולקינס, רואים לנחסם שם על ידי איתי סגב, וייטד. מה, הגנה יוצאת מן הכלל של נס ציונה בדקות האלה. אגב, במקביל אלינו עוד כדורסל מליגת העל. כשמכבי תל אביב מארחת את אילת, אמצע רבע שלישי שם. 19 הפרש. צפוי. מיינסי, לוקח זריקה, מקו העונשין, גם זה אין אנד אאוט. החליפו את הטבעות. 5-0 של ג'ורג' קינג, חוץ ממנו אף אחד עוד לא הועיל בטובו להכניס את הכדור לתוך הסל, אולי קררה ועוד איך. הוא מכיר כאן את הטבעות, ובזריקה הראשונה שלו בתוך הצבע הוא גם קולע. ניצן נעילה יפה מאוד בפנים. וייטד עושה את הפיק אנד רול עם מיינסי. כן, אבל לתת לו פה את הכדור, מה הוא יעשה איתו? הולקינס עכשיו חודר על קררה, שנותן דחיפה קטנה ומודה בעבירה. אומר סילבריו ייכנס במקומו של פלדין, חילוף ראשון בגליל עליון. ג'יימס פלדין בדרך כלל משחק הרבה הרבה דקות, אבל לא נכנס כל כך טוב למשחק. אנחנו יודעים שסילבריו הוא שחקן שעולה מהספסל ומשנים משחקים. והנה הוא כבר עם ההתקפה הראשונה, כדור חוזר, אסיסט, לא, פספוס גדול פה. אני חושב שאמסלם היה צריך ללכת חזק לדנק. הוא אתלט, הוא גבוה, הוא חזק. יאלון, מוצא שם את הכדור, הולקינס קצת חלם. אגב, חוב קטן, הצטרפתם אלינו ממש לפני שירת ההמנון, אבל הייתה כאן איזושהי תקלה כנראה. אני אגיד לך משהו, עידו. כן. אני הייתי מביא עכשיו לכל אולם, מביא איזה חייל שיצא מהלחימה, נותן לו את הכבוד, שהוא ישיר את ההמנון. למה אני צריך לחפש? זמרת פה, היא שם, היא מהכוכב הבא ומהכוכב של אתמול ומהכוכב של שלשום. לא, רגע, שנייה, בוא נסביר קודם את הסיטואציה. ניגשה נערה לשיר את ההמנון, ומשהו קרה, ומוזיקה לא התנגנה, ובסוף ניגנו גרסה מוקלטת של ההמנון. עדיין, אתה יודע, בזמן שווייטד לוקח פזריקה מקו העונשין, מתבאס בשבילה. נכון. היא באה לפה בשביל השיר. אתה צודק. נדבה, היא עושה את זה. קח משהו לשנה הזאת. חייל, אתה יודע שכל הקהל מצטרף איתו. אני בעד. בינתיים אין המשכיות כאן. במהלך הזה של... בינתיים אין פה כדור. לא תן אמסלם? לא ממש. צוף בן משה נכנס במקומו של איתי סגב. בצד השני, אלפונזו אנדרסון. כן, בדרך כלל איתי סגב הוא החילוף הראשון, אתה יודע למה. כי עוד שתי דקות הוא ייכנס לעמדה מספר 5 במקום מיינסי. סלי מכניס. סילבריו נותן את זה לקררה. אובר. עכשיו על השלושה, אמסלם לא מהסס, אבל גליל עליון עד עכשיו 0-5 מחוץ לקשר. אמסלם היה צריך עכשיו למסור לקררה, כי קררה נעל בפנים, וקררה בא ונותן לו עכשיו את הצ'פחה הזאת. היה חילוף בהגנה עם צוף... וואו. קררה, צעד וחצי פשוט בהכנסת הכדור. יש שם חוסר תיאום בהגנה, מיינסי קפץ, קפץ החוצה, וקררה דלץ' פנימה. מה אתה עושה? וואייטד, קצת משתגע. הולקינס עם הזריקה, גם זה בחוץ, תקשיב. יש לי הצעה שכולם ירדו מהפרקט, קררה וקוין קינג ששחקו אחד על אחד. הם גם ככה היחידים שקולים פה. אובר. שוב, קררה, כדור בורח לו מהרגל. כמה בלגן במשחק הזה. עבירה על ג'ורג' קינג, עבירה שלישית של נס ציונה. יש
תשמע, עידו, אנחנו לא יכולים לשאת את היד מהמעילים, אז תבין שהידיים של השחקנים קרות. לא משנה איזה חימום עשית, יש לזה השפעה. לקור? אתה לא חושב שבהתחלה יש השפעה? לא. אין לעשות. לא, מה פתאום? שחקנים מקצוענים שעושים חימום פה שעה וחצי? שמכינים את עצמם למשחקים? שעה וחצי, היום אף אחד לא עושה חימום שעה וחצי. היום פחות קר מהימים האחרונים, אגב. הגשם הפסיק. צוק בן משה מקבל עזרה של הטבעת. תהיה קצת איזה, תהיה קצת בית הלל. למה אתה... היום, אתה בית הלל, אז צריך מישהו שיהיה גם בית שמאי. מה עשינו בזה? סילבריו. בום. אמסלם עם כדור חוזר בהתקפה, אלפונזו, אנדרסון, קצ'ן, שוט, גם זה בחוץ. יעל פלג שנכנס עם הנקודות הראשונות שלו. מאבק יפה מאוד של יליל עליון שלא מצליחה להביא נקודות, אבל היא הולכת לריבאונד, התקפה חזק מאוד, מנצלת עכשיו את הדרו של סגר. הולקינס מיינסי עד עכשיו לא בא לידי ביטוי בשום צורה, רק החטאות שלו. וייטד, גם לא בעניינים, עד השלשה הזאת, רק רשת. אתה רואה שחקן שהוא 30% משלוש, אבל יכול לקלוע מהלוגו, אה? הייתה לו תקופה טובה יותר עד המשחקים האחרונים. הוא היה קצת פחות מ-40% לשלוש. אמסלם, ניסיון שני, גם זה קצר. הוא מתרגש, אתה יודע למה? כי גם היום האמא באה לראות גם במשחק. לא רק האבא. הייתה גם שבוע שעבר בסי קריירה. עשר שש, זאת התוצאה לנס ציונה, אולי שלושה ראשונה של גליל, עדיין לא. כדור חוזר בהתקפה, אנדרסון. ניתן את זה לפלדין. פלג, לשלוש, גם לא. אפס מ-10, רק מחוץ לקשת. למה הם ממשיכים להפגיז? לוינסון נכנס לשחק, נגיעה ראשונה שלו בכדור. צוף בן משה מקבל את הפיק ממיינסי, עוצר מקו העונשין, פלג נכנס לו בגב, שם את זה בן משה, אנד וואן. צוף בן משה אחרי שני משחקים פחות טובים שסבל מפציעה, נכנס היום טוב למשחק. מי הראשון שעשה את זה בארץ? אני חושב שפרגו, לא? אתה מחזיק את השומר שלו על הגב, לא? בין היתר, קמפסו גם אוהב לעשות את זה. קמפסו זה... זה כל אלה שמהירים. הגנה האזורית של נס ציונה, סילבריו נותן את זה לאנדרסון, עושה את התאיית הזריקה, וייטד לא אוכל את זה, כי גם אם אלפונזו אנדרסון יזרוק, זה לא ממש מפחיד אותו. סילבריו עם החדירה, אין שריקה לעבירה, כדור חוזר של גליל עליון. כדורים חוזרים בהתקפה, אבל זה אומר שגם מחטיאה לו מעט. פלדין. פלד. גם כאן אין שריקה לעבירה עם הרבה מאוד מגע. היה שם פאול. סילבריו לשלושה מהפינה. וואו. וואו, וואו, אבל תראה, על כל כדור. איזה רבע נוראי של כדורסל. וואי, וואי, וואי. לצד שתי הקבוצות, אבל בעיקר. גליל. ספסל שואלים, מסננים, לא נעשה איזה שלושה כבר? טיים הולקינס יורד לחדר ההלבשה. לא ראינו מה קרה לו. ננסה לברר בהמשך. וייטד, לוינסון, הולך חזק פנימה, תומר לוינסון, איזה יופי של פעולה. חשבתי שהוא צריך להרים זריקה, אבל עשה את הדבר הנכון.
בצד השני, אנדרסון, אין וואן. לפעמים בצורת, איך אתה פותר אותה? אתה מנסה לרוץ, לזרוק אחרי 4-5 שניות. כי הזריקה הזאת, אתה יודע, כבר הרבה יותר טובה. קודם כל, הפעולה הנפלאה של לוינסון, ניזה על קלוז, לא טוב של אנדרסון, אבל אנדרסון כמו ציפור, רץ למעלה. שים לב ונועל את השחקן שלו, מגיע די קרוב פנימה. אנדרסון, נקודות ראשונות בישראל במשחק השני שלו. אגב, בבצורת אתה לא בדרך כלל פשוט מצמצם צריכה ומחכה שירד גשם? בצורת. בצורת. אגב, גם אלת היום רבע ראשון היה לשש נקודות נגד מכבי, אבל פה נמנעו משש. שש הפוך. דקה אחרונה ברבע הראשון. בן משה, הכדור בורח לו מהיד ופוגע לו בברך ויוצא החוצה ועובר לגליל. אובר רץ, מבקש חילוף. חוזר במקומו של פלג. עוד שהייתי משאיר את פלג, כי פלג היה לו פעולה הגנתית טובה מאוד עכשיו. תגיד, שניים על שניים, לוטן ושימון, נגד ברק ואל, מי לוקח? אתה אומר, ברק לוקח את שימון בימים האלה? אז זה בעצם היתרון של השובר שוויון. צ'אלנג' רבע ראשון? טוב. סומך על השחקנים שלו. נכון. ורוצה צ'אלנג'. לא תמיד זה משנה שאתה סומך על השחקנים שלך, נגיד אתמול. נכון. בריין קיף הלך עם דני אבדיה, אבל צריך להגיד. יש קצת אנשים ממורמרים שכל הזמן חשוב להם להדגיש עד כמה NBA זאת ליגה לא טובה וליגה לא תחרותית וכו'. אם יש בעיה באמת רצינית בליגה הזאת, זה השופטים. ומה שראינו אתמול במשחק של פיניקס נגד וושינגטון, תראה לו, אתה מדבר... זאת אותה שריקה, הפוכה. אני פה לא אחראי עליו. אתה אחראי, אתה אחראי. לתקלט את זה. מיד הצוות שלנו. לסדר את זה. כך. הנה זה בא. קיצור, רק נשלים את הנקודה. אבל שפלדין צודק. שופטים הופכים את ההחלטה אחרי הצפייה במוניטור ועכשיו... פוך, לא. הוא יקבל שוטה. לא, לא, הם הופכים את ההחלטה ומתבלבלו עכשיו בסימון, אבל הכל בסדר. רק נסיים את הנקודה הזאת. עבירת תוקף שנשרקה לחובתו של דני על קווין דורנט, שהיה אמורה להיות, הייתה אמורה להיות סל בעבירה. אחרי זה שרקו את זה לדווין בוקר על ברדלי ביל. המאמן לקח שוב צ'אלנג' והפעם השופטים הפכו את ההחלטה. אין אחידות וזה רק מקרה אחד קטן מתוך אלפים. בעונה הזאת, צילבריו, סטפק, לשלוש, בשעה טובה, הפועל גליל עליון, קולעת שלושה ראשונה במשחק, עם אחת מ-12, והיא רק במינוס שלוש, ברבע ההתקפי השכון הזה. פרש של 10 שניות בדיוק בין השעונים. אנדרסון על ווייטד. עושה את הפעולה, מזריקה, בנפילה לאחור, שזה נראה כל כך קשה, אבל יש לווייטד את זה. שליטה בגוף שלו בצורה אבסולוטית. כדור אחרון, ברבע הראשון, סילבריו, חמש שניות לזרוק, לוקח את השלשה עד סגב, ולא פוגע פעם שנייה ברציפות, והרבע הזה מסתיים ב-17-12, לעירוני נס ציונה שקולעת בעיר. כבוד. רבע שני יוצא לדרך, 17-12. לנס ציונה, שתי הקבוצות מחפשות ניצחון ראשון אחרי שני הפסדים רצופים. פלדין, מול קינג, עם החדירה, נקודות ראשונות של ג'יימס פלדין. ווייטד שוב עוצר מחצי מרחק וווייטד מתחמם. זה דיבר איתך בפתיחת המשחק, על היתרון הפיזי
כי יש לנס ציונה שהיא צריכה ללכת עליו אפילו יותר. וייטד היום מנצל את זה, ולאובר קשה מאוד. עוד שרוי אובר מלך האסיסטים של הליגה. אובר, עם אסיסט אולי, לא ממש. מירון רוינה מאבד בצעדים. קרר החוזר, במקומו של אנדרסון. וייטד עם 7 נקודות במשחק היום. קינג רוצה להצטרף אליו עם 7 משלו, אבל עושה צעדים בעצמו. סילבריו מכניס את זה לרוינה, שמוציא החוצה ישר לאובר. עבירה על רוינה. שנייה של בן משה. שיורד לספסל. מי שנכנס לשחק במקומו. ינקוביץ', דקות ראשונות. ליז, אנחנו איתך. אז ראינו מקודם את אולקינס יורד לחדר ההלבשה, אז נספר שהוא שבר שן, הוא כרגע מקבל טיפול, הוא משחק ללא מגן שיניים ולכן זה קרה. הוא עדיין לא עלה לספסל, הוא יקבל איזשהו טיפול ותכף יחליטו אם הוא יחזור לשחק או לא. תודה רבה. שבור שן. שבור שן זה כואב. סורי שאני חוזר כל הזמן לדני אבדי, אבל הוא שבר שן בדיוק לפני שבוע באמצע המשחק. זה בקונטקסט פשוט, וחזר לשחק בהתחלה של המחצית השנייה. רק שאני לא יודע אם הצוותים הרפואיים כאן זהים לאלה שיש בקבוצות ה-NBA, כדי לסדר את זה כל כך מהר. פלדין, עבירה של לוינסון עליו. קצב גבוה ברבע הזה, 2-2 כבר, אחרי כמעט 2 דקות. תהיה ציני, עזוב, תהיה... בית הלל, הם ב... האולם ליד בית הלל הרי, לא? לא, אני לא... פארטום זה ליד בית הלל. אני לא מקשיח. היית בבית הלל? הייתי. אני מקליל את הסיטואציה פשוט. הוא מנסה דרך ציניות. עוד מעט הפלומבה תשתחרר. רוי אובר חודר לסל ומניח 2 נקודות. יופי של דרייב. ינקוביץ' נצמד אליו, ואובר ניצל את זה, הבעיה שלא לא הייתה לו עזרה מאחורה, אף אחד שם לא, לא ראה, למרות שנס ציונה עד עכשיו שומרת די טוב, וגם לא אובר ולא פלדין נכנסו למשחק. עכשיו ברק פלג מחליף ושם את לוטן אמסלם על וייטד. ינקוביץ', תקוע עם הכדור, חייב לזרוק בסוף שעון, שריקה לעבירה. פאול. של? של איתן אמסלם. על מי? בזריקה? בזריקה. אנחנו צריכים לראות את זה שוב. זאת עבירה שנייה של אמסלם, אבל לדעתי חילצו פה את ינקוביץ'. וואלה, את האמת? סתם הוא נגע בו, אבל לא היה צריך לגעת בו אפילו. כן, אבל לא כל מגע דורש שריקה בעיניי. נכון. ונפרגן ליאנקוביץ'. גם לוטן וגם מירון רוינה מובילים שניהם את טבלת העבירות. אחד עם 3-9, אחד עם 3-6. בינתיים ינקוביץ' עם 1-2, בסך הכל המשחק השביעי שלו העונה. שהוא מקבל בו דקות. אובר מכניס את זה מצוין לקריירה, ורואי אובר מתחיל להיכנס לעניינים, וכשהוא נכנס לעניינים, אז כפועל יוצא הוא מכניס אחרים לעניין. הגנה של נס ציונה פחות טובה כשסגב לא על המגרש. איתי עם נוכחות בצבע, גם העזרה שלו, ראית כבר פעמיים, מקבלים סל בתוך הצבע. וייטד על אמסלם שצריך להיזהר מעבירה שלישית, ווייטד שוב עם הזריקה בסיבוב, שהוא עושה ברמה כל כך גבוהה. איזה פינס יש לו בטרנראונד הזה, וזאת זריקה מאוד מאוד קשה. קררה מסמן, הוא רוצה כדור בתוך הצבע על קינג, זה הולך הצידה לאמסלם,
שעושה את הספין על הבייסליין, עושה צעדים גם, אבל השופטים שוקים לעבירה. דן אמסלם, אבל בעונה יוצאת מן הכלל, ההתקדמות שלו השנה היא אדירה. דיברנו על זה, עידו, שהשנה הזאת זו שנה שבה הישראלים יכולים לתת את הקפיצת המדרגה, אין הרבה זרים שמפריעים להם, ולוטן זה אחד השחקנים שלקח את הצ'אנס, מקום חמישי בריבאונד הכללי, נמצאים מאוד מאוד יפים, מקום חמישי במקום 60, אני לא טועה בישראלים, 12 נקודות למשחק, 13 שלשות עד עכשיו העונה, כל השנה שעברה הוא קלה 8 שלשות. על פריצה של אותן אמסלם. עכשיו את המעבר לגליל עליון בתחילת העונה שעברה, מעבר שרק עשה לו טוב, ורק יקדם אותו בהמשך הקריירה. מאבק על הכדור הזה, שישייר של נס ציונה. סגב חוזר במקום מיינסי. שש שניות לשון הזריקות לנס ציונה, מיינסי. קינג לשלוש, דורך על הקו, מאבד כדור. כן, כמובן סגב חזר לצידו של מיינסי. רק שתיים הפרש. גליל יכולה לעלות ליתרון קררה. מחתית הזריקה לשלוש. ברק פלג מבקש פסק זמן. אנחנו ארבע דקות בתוך הרבע השני. וייטד חודר מוציא קינג לבד לגמרי לקאץ' אנד שוט. קצר מדי. פלג מבטל פסק זמן. שני המאמנים צריכים פסק זמן. תגיד, למה אי אפשר לעשות חוק עם המזכירות שכשמאמן מבקש שתיים מאוד זה רק אם יש סל? שהוא לא יצטרך לסמן. לפעמים יש מאמנים ששוכחים לסמן, ולא מספיקים בזמן. פלדין נותן את זה לרוינה, מקבל בחזרה. פלדין עולה לזריקה, שתיים רחוק, רק רשת. סל שני של פלדין, שוויון 22 במשחק. גם הפציעה הזאת של הולקינס הפכה רק את וייטד לשחקן היחידי שכרגע הגיע בציונה. רק בוא נשלים את הנקודה. מקומות 3 עד 6 משחקות מול הבתים האחרים בהצלבה, והמנצחות בסדרת הפליין שם מעפילות לרבע הגמר. זה כצבועות להפועל תל אביב. בינתיים וייטד חודר על רוינה, לחזק ואגרסיבי לתוך הצבע, מה שהוא צריך לעשות הרבה יותר. יש משחקים שהוא לא מגיע אליהם, אבל היום הגיע ביג טיים. כן, יש לו כמעט חצי מהנקודות של הקבוצה שלו. סגב שוב יוצא גבוה בפיק אנד רול לעכב את ההתקפה. אובר, צר כדרור, אמסלם. וייטד מוכן לפעולה הזאת, אז אמסלם מסתובב וזורק לאחור. מיינסי עם הריבאונד. וסיונה ממהרת, קינג, משחק תקיפות עם פלדין, אין שריקה. קינג לא מתלונן, מסירה קשה מדי של אובר. סלם משאיר את הכדור הזה במגרש. וייטד, לאולקין שחזר לשחק עם חצי שן. שתי זריקות. רולי אולקינס. אנדרסון נחזר, נכנס חזרה במקומו של רוינה. נחזר זה שילוב של מילים יפה, אולי צריך להשתמש בזה יותר. צד השני, סגי קמחג'י, עולה לשחק. עכשיו אני אגיד לך משהו על הילד הזה מהנוער של נס ציונה. הוא נולד עם מתנה. המתנה זה שהוא יודע לשים את הכדור בתוך הסל.
איך זה יתורגם לרמת בוגרים, עוד מוקדם מאוד לנסות לשער ולהעריך. אבל יש פוטנציאל לכל הפחות להיות שחקן ליגה לאומית ברמה גבוהה לטעמי לפחות. אבל הדרך עוד ארוכה. 0-2 מהקו לרולי הולקינס. אני רואה שהשן עדיין כואבת. אובר חושב על השלשה באזור החצי, מוציא את זה לקררה, תוקף את הקלוזאוט של סגב מצוין וליאור קררה עם 8 נקודות. כן, היחידי שאתה יודע מתמודד עם הגודל של נס ציונה זה קררה. גליל באזורית. ינצי, זריקת וו, כדור קופץ על הטבעת, לא נכנס, אמסלם ממהר. עוצר, מחפש את סילברי, אבל מוסר ישר לידיים של הולקינס. מתפרצת בצד השני רולי הולקינס. שלשה פנויה של סגיק אמחאג'י, קאץ' אנד שוט. מוצא לו הרבול, אפשר להבין, מתרגש קצת. סילבריו מאבד, יותר מדי בלגן בהתקפות המתפרצות של סילבריו, הוא הולך עם ראש מכיר. הפוך, שריקה הפוכה, בטח. עכשיו ברק פלג מבקש פסק זמן, שאנחנו בשוויון 24, 3-3-4 על השעון. משחק באווירה מנומנמת, אפילו אוהדים עם הטוף לא התחילו להתופף אז יצאנו לדרך. אלי, מחר אנחנו ביחד. באר שבע, מערכת את עירוני רמת גן. כן. מי להיט הליגה, עירוני רמת גן או קריית אתא? לא, זה ברור שזאת קריית אתא. לעשות את מה שעירוני קריית אתא עשתה. מה שקריית אתא עושה... ניצחונות על מכבי תל אביב בחוץ, הפועל תל אביב בחוץ, ירושלים וחולון בבית. נכון. אריה לבנת היום בדק ומצא שרק ב-1996 הייתה הפעם האחרונה שקבוצה ניצחה את כל הארבע הראשונות של שנה לפני זה. אתה רואה בסיטואציה הזאת רמת גן, רמת גן אבל קיבלה בונוס בפתיחת העונה, אתה יודע, קיבלה את ירושלים עם רבע קלאץ', אבל גם שם נעשית עבודה טובה מאוד, מאזן יפה של 8-3. קריית אתא צריך לזכור, שיחקה כבר 15 משחקים, גם היא נפלה קצת במשחקים האחרונים גם בגלל העומס. כן, הפסידה לפני הניצחון על ירושלים, על הרצליה. הרצליה, הפסידה כאן. אבל תקשיב, כיף לראות את הקבוצה הזאת, כי השחקנים שם באים, כמו שאנחנו אוהבים, נופלים על הפרקט, נותנים את באמת ה-100% שלהם. משפט שלא אמרתי, שיגיד בחיי. שקריית אתא זה המרענן הרשמי של הליגה? לא. איזה אווירה יש באולם של קריית אתא. בקריס קרוס. בקריס קרוס. במקום שיצאנו לשדר בו איזה פעם או פעמיים, גם בליגות נמוכות יותר. אנדרסון, חוזר מהטיימות בזרקה לשלוש. מה קורה עם השלשות? איך אנחנו עומדים? עם הידיים לצדדים מסתכל עליו, הוא אומר לו מה? הוא אומר לו... צריך לשלוח את סביר לגנזכים או מה? עבירת תוקף של סגל בחסימה. האמת שרציתי לדבר איתך על סביר כשגליל הייתה על 0-11-3, אבל שיערתי שהוא צופה במשחק של מכבי תל אביב נגד אילת עכשיו. הוא בטח יתפנה אלינו בקרוב. הסתיים שם. אנחנו עכשיו פה? לקראת סיום שם. כמה אנחנו עכשיו ב... כמה אנחנו עם... בשלושות השתפר. קודם כל הסתיים המשחק, מכבי תל אביב ניצחה 90-77. מבחינת השלושות, 1-15. לגליל. 1-15, אוי ואבוי. עכשיו שמע, אני זרקתי על הסל הזה לפני, וקלעתי. זה אומר משהו. יש לזה אפילו תיעוד באינסטגרם שלי. אז הבעיה לא בטבעות. היא זורקת פחות ברבע הזה מהשלוש, היא מנסה ללכת פנימה. איי, באמת. עבירה של קמחאג'י. הוא לא יזם את המגע, אתה לא יכול לתת לו פאול פה, אני לא... אחת הבעיות של ילון, אתה יודע שהוא אוהב... אוהב לשרוק על כל מגע. ראינו את זה בשתי הדקות האחרונות ביום מוצא שבת. אז אתה בא ליורוליג, אנחנו משדרים ביום חמישי, עידו. אתה רואה שלא על כל מגע שורקים פאול. שוב, אני רואה הרבה מאוד כדורסל מכל הליגות.
השיפוט הכי רע ב-NBA. באמת? הכי רע. שלא לדבר על צעדים ב-NBA. חג'י יורד לספסל, אגב חגג לפני כמה ימים. יום הולדת 18 בשעה טובה. זה יוכל אפילו לציין את זה עם איזה בקבוק בירה. שלוש דקות אחרונות של מחצית ראשונה, וייטד. צריך לנצל את זה, ללכת לסל. התחושה היא שהוא יכול לעשות את זה בכל התקפה, ומשום הוא בוחר שלו. כל כך הרבה יותר חזק וגדול מכל גארד ששומר עליו כמעט בליגה הזאת. אולקינס, סוף שעון, כל הדרך אל הלאה. רוני אולקינס, נקודות ראשונות במשחק. כמעט 12 דקות על הפרקט. שוויון 26. אנדרסון, 5 נקודות היום מהספסל. וכמה שגליל צריכה ביגמן. הקבוצה הזאת נטחנת בתוך הצבע, משחק אחרי משחק, מבחינת נקודות של היריבה, מבחינת כדורים חוזרים בהתקפה. אנדרסון בינתיים גם מושלם מהקו, בן 26. שחקן שהיה בקולג'ים קטנים, ביוטה סטייט ובפסיפיק. השנייה שלו בתור מקצוען, ובינתיים 7 נקודות, 5 מ-5 מהקו, 2 כדורים חוזרים. קבוצה שלו בפלוס 2. אולקינס לסגב, יש שם את לוינסון לבד לגמרי, לשלשה מהפינה, בחוץ, רואינה על הריבה. חילוף בהגנה. לוינסון מקבל את פלדין, ופלדין רוצה לחגוג על זה, ומצליח עם שלשה ראשונה שלו, ושנייה בסך הכל של גליל עליון, שלשה שמקפיצה את כל הספסל, כי הקבוצה של ברק פלד, שהתחילה את המשחק הזה במינוס 7, עם 13-6 אחרי 7 דקות בערך, עולה ליתרון 5, יתרון השיא שלה. כן, גליל עליון יוצאת ראשונה פה מה... אולקינס לוקח שלשה מרחוק ובקושי מגרד את הטבעת. היה גם מספיק זמן על השעון. גליל רוצה להגדיל את היתרון שלה. נראית טוב ברבע הזה. רבע שבו היא קולעת כבר 19 נקודות. אחרי 12 בלבד בראשון. סילברי. רואה את התנועה של פלדין שעושה את החיתוך על סגב, מחטיא, אבל רוינה כמעט מצליח לתקן, נלך לקו וננסה לתקן משם בשתי זריקות. עבירה שלישית של צוף בן משה, שלא מצליח להיכנס היום לעניינים. זאת אומרת, התחיל טוב עם 5 נקודות מהספסל, אבל מאז העבירות... בדרך כלל ידעו, קבוצה שזורקת יותר, היא גם תנצח, אבל... קורה לנו קצת הפוך בליגה הזאת, המוזרה הזאת. בסך הכל, תשמע, הם 8 כדורים חוזרים בהתקפה, גליל עליון, ועוד 7 עיבודים של נס ציונה. יש להם... למעשה עוד 6-7 זריקות שהם קיבלו, והנה גם פה כמעט הם לוקחים ריבאונד התקפה. הייתה הראשונה מהקו של גליל. של נס ציונה פשוט זה מדהים, כי לא עם סגב ומיינסי ביחד. אז הריבון של הפרוץ. סילבריו, עם החדירה, שוב מועד, היה קצת מגע, אין שריקה ונס ציונה אולי בהתקפה מתפרצת, וייטד, פלדין עושה עבירה טובה, עבירה רביעית קבוצתית, אחרונה לתת. הקטע הוא, זה שהם צעקו יוז, פלדין אומר לא עשיתי כלום. יש לו עבירות לתת. לא, השופטים הם שומעים יוז, אז הם ישר שוקים פאו. לריוז? זוכרת לריוז? לריוז.
הנה שימו. קודם כל, עם החקית. קודם כל לידו. כן. לידו בצד ימין. Ladies first. זה יוסי אטיאס האגדי. לא, קודם כל לידו בצד שמאל זאת חקית המסע. נכון. לימינו. לימינו של שימו. שימו, נכון. אחרי זה שימו נמסלו. ובינתיים זה הווייטד. אנחנו עם 40 שניות. להפסקה. פלדין, עבירה שתי זריקות עונשין. צוף בן משה, אם זאת עבירה שלו, וזאת לא שלו, של איתי סגל. שנייה. לאיתי סגל, ג'יימס פלדין. זריקה קצרה. זורית של פרש של 13 שניות בין השעונים, ווייטד עם עוד צל קשה, וזה פסק זמן של ברק פלג להכין כדור אחרון במחצית הראשון. אין פאולים לתת לנס ציונה. נס ציונה עולה עולה. 33-28, 10 שניות אחרונות במחצית. ווי אובר, קמחאג'י עליו. אין עבירות לתת, אמרת. אובר מעביר מאחורי הגב, מוסר את זה לפלדין, לשלוש, על הבאזר, הנה נאוטן, הנה. פלדין הגדול. נכנס, יוצא, נכנס. הפועל גליל עליון. אחרים. עכשיו אתה? הקבוצה הזאת, עכשיו אתה? הקבוצה הזאת, שחקני פנים לא רעים. נכון? רבע שלישי מתחיל, עכשיו אתה מבית שמי. במקום להסתכל על שני אסיסטים, תגיד, רק שבעה עיבודים. הנה אסיסט! ג'ורג'קינג פותח את המחצית הזאת עם נקודות. היו לו את חמש הראשונות במשחק, מאז לא קלה. עד הסלאפה. גליל עליון פתחה באזורית, אני לא, אתה יודע, לא חסיד של לפתוח מחציות עם אזורית. שחקנים קצת קפואים, והקבוצה השנייה באה מוכנה לזה. והנה, נס ציונה כאילו יצא אחרת מחדר ההלבשה. אולקי, צמחים את זה לאוליבוד בג'ורג'קינג. איזה ספתח של החצי הזה. וכבר הכפלנו את כמות האסיסטים ב-30 שניות. ג'ורג' קינג נתן פה אליופ מהסרטים נגד מכבי תל אביב בהפסד לפני 9 ימים. מזכיר לנו את יכולות הניטור שלו. רב קפצן זה. רק פלג. רואה את הקבוצה שלו, חוטפת 4 נקודות בחצי דקה. ולא מצליחה להחזיר בינתיים. קרר עם החטאה, מאבק על הריבאונד. ביניים זה כדור של גליל. גם ברון ווינר ראוי להמון המון קרדיט השנה. אתה יודע, 5 היחידי בקבוצה הזאת נלחם. גם לפעמים לא עושה נקודות, אבל ריבאונדים. שהוא שני בריבאונדים אחרי סגל, לא? גם בריבאונדים לדקה. אתה יודע, אפשר גם להגיד, אתה יודע, בקבוצה כזאת, אז הוא משחק הרבה, אז הוא מוריד הרבה ריבאונדים, אבל אתה רואה שבמדד הריבאונדים לדקה, הוא שני אחרי סגל. עונה טובה מאוד שלו, אבל יכולה להיות הרבה הרבה יותר טובה, חייב להם על הסל. בינתיים פלדין עם הזריקה, עבירה עליו שתי זריקות. אתה מסתכל על הנתונים של רון רוינה היום, אז כן, יש לו 4 כדורים חוזרים, 2 בהתקפה, אבל רק 2 זריקות, שיותר מדי מקרים שהוא מקבל את הכדור גבוה, בשורט רול או מתוך הצבע, והוא מחפש מסירה, גבוה, אתה מסתכל את הבאג. גבוה תלוי במה נותנים לו. אנחנו רוצים לשמוע מה קרה בחדרי הלבשה בהפסקה, מליז חסון.
אז בצד של נס ציונה מסכמים מחצית ראשונה מאוד מבולבלת, אומרים אנחנו חייבים להיכנס לשטף ההתקפי שלנו, לשמור הרבה יותר טוב, להיות מרוכזים, אנחנו עושים המון טעויות ונותנים להם לחזור על חשבוננו למשחק. בצד של גליל עליון מרוצים מההגנה, אבל יודעים שבחצי השני הכדורים יתחילו להיכנס, כבר התחלנו לראות את זה, לא, אומרים לי אנחנו חייבים להיות אחראים יותר בעיבודי הכדור, לא לתת להם הזדמנות שנייה לעצור את וייטד שפשוט קולע עלינו, וכמובן לשפר את האחוזים שלנו לשלוש. מה, נראה לי במרזית באמת דיברו על העניין של המסירות, כי וייטד התעקש עכשיו למסור, אבל הוא מסר מעל הראש של ניינסי, מה זה הזריקה הזאת? אובר משליך שלשה, לא קרוב. הולקינס, ניינסי מתמקם בצבע, הקררה ואמסלם, עבירה שתי זריקות. אתה רואה? וואלה מוסרים. עבירה שלישית לחובתו של ליאור קררה. ג'רום ניינסי היום 0 נקודות. לקח רק שתי זריקות מהשדה. זה מה שאני מסביר לך מקודם. אם לא ימסרו לו, הוא לא יכול לעשות נקודות. זה לא קווין מגיע בשעתו שאמר, אוקיי, לא מסרתם לי, אני אלך לריבאונד התקפה, ואני אביא משם פרנסה. כמה ריבאונדרים בהתקפה אתה מכיר כמו קווין מגיע? עוד פעם, עכשיו זה רק לאנשים בני 40 ומעלה, אני מדבר. אני בן 40 ומעלה, אז יצא לי לראות את קווין מגיע. האמת שבעיקר בראשון לציון. מכבי תל אביב, יש לי זיכרון אמור. פלדין, יש לה שער. מטווח NBA. אין שם. שנייה שלו היום, 14 נקודות, סליחה, 16 כבר לפלדין. שלישית שלו. עוד עבירה על מיינסי. עבירה של רוינה, מהר לשרוק. וייטד מכניס, צוף בן משה לשלוש מהפינה, בחוץ. עוד עבירה במאבק על הריבאונד. של רוינה עוד פה? שלישית? שלישית של מירון רוינה, שמצא את עצמו בכלל על הרצפה. איפה הפאול שלו? כן. וייטד מכניס את זה לג'ורג' קינג. הולקינס. מול קררה יש לו שלוש עבירות נזכיר. בינתיים אלפונסו אנדרסון נכנס לשחק במקומו של רוינה. הולקינס מחטיא עליה. לא ממש אפילו לא אובר. מחפש שם את קררה, מסירה החוצה לאנדרסון לשלשה. ריבאונד בידיים של קינג. וייטד. אוהב את המרחקים האלה, כדור הפעם בוחר לצאת. יכל למסור הפעם לניינסי. שבע הפרש לגליל עליון. כמעט שלוש דקות בתוך המחצית. איזה מסירה של לובר. דור גדול של לובר. אליה של קררה. גלגלות נהדרת של ליאור קררה, אימונה, פסי שלו. פועל גליל עליון. שווה זימון הנבחרת. מגדילה את היתרון שלה בינתיים, וייטר. שווה זימון הנבחרת או לא? לדעתי כן. אבל יש הרבה שחקנים בעמדה שלו. שווה זימון הנבחרת, לא אמרתי שהוא עושה סגל סופי. מה? אה. שווה זימון. אוקיי. יפה. אובר לפלדין עכשיו לשלוש, וג'יימס פלדין מרגיש את זה היום. יש לו 19 נקודות, 4 מ-7 מחוץ לקשת. אובר בינתיים עם אסיסט שישי כבר. גארדים של נסיונה ישנים בעמידה בהגנה. עכשיו שתבין, לאובר יש יותר אסיסטים מכל נסיונה. וייטד, שוב, צעד וחצי עם העבירה, קל מדי, ברק פלג רוצה פסק זמן, למרות שהקבוצה שלו שומרת על היתרון שעלה בהפסקה. בעול הנול באמת, אחלה עונה, אתה רואה אותו גם על המגרש, אתה רואה את השפת גוף שלו, את התשוקה שלו, את האנרגיות, את
הרגעים הקטנים האלה כמו עכשיו, שהוא אוסף את כולם מסביבו, הצעיר בחבורה הזאת, כן? עם הכי פחות ניסיון, אבל הוא גדל בבית של איש עם סמכות ואיש מאחד, איש של אנשים, שמעון לב אדום שנמצא כאן ביציע, איש כל כך אהוב, עשה עבודה מדהימה גם עם הבן. וייטד, משלים שלוש במהלך. אתה רואה את החיסרון של קרביץ בעובדה שאתה יודע, אין... נסיונה לא מודעת סיפור אני רואה של פלדינר. תראה, הוא לבד. קררה ממשיך את זה לשלושה פנויה לגמרי של אמסלם, והנה, לפי הזמנה, לוטן אמסלם עם סל שדה ראשון, מחזיר את ההפרש ל-10. קינג, נסיונה התחילה טוב עם 4 נקודות מהירות, הורידה את ההפרש ל-4, אבל שוב נתקעת בהתקפה. החטאה של קינג מחצי מרחק, ג'יימס פלדין ואמסלם, 2 ברצף? לא. לא, קצר מדי. ריבאונד קינג. וייטד, בן משה, לוקח את השלושה הזאת במעבר, שמאלה מדי, חזק מדי. ריבאונד התקפה למיינסי, לקינג. מטט אובר, לוקח את השלושה הפנויה. ג'ורג' קינג, זה מניה בטוחה בנס ציונה. יש לו 12 נקודות, 2 שלשות ב-50%. סל חשוב שמוריד את ההפרש לשבע במקום שלשה של אמסלם, שהייתה עושה 13, אובר עם השלשה הראשונה שלו. מאז ה-1 מ-15, ערב קליעה חלש. מאז ה-1 מ-15. 7 מ-10. לא, הם על 6 מ-9. אבל עזוב, בוא נתחיל מאז, מאז השלשה הראשונה. וייטד מחטיא בצד השני. התחילו 0 מ-11. המשיכו 7 מ-13. בן משה, עם ה... יורוסטף, גם אם זה לא נכנס, שום דבר לא עובד לנס ציונה. אני מיינסי, אתה יודע, אני... הכל עובד לג'יימס פלדין. פסק זמן של אלעד חסין. אם את הנתון הזה, הנתונים האלה, כפי שפולות האחרונות עם קבוצה... שכאלה יגידו לך שהוא בלי רגל. לא. רק עם רגל אחת. יש לך פשוט בתוך זה, אתה יודע, אסיסט לשתי נקודות. אז זה שתי פעולות חיוביות. של הקבוצה. סגב מקבל את זה בתוך הצבע וחוזר עם דן. גיא סגב שקט מאוד היום, זה הסל הראשון שלו במשחק. אתה רואה, כשנס ציונה מתמסרת יש פעולות יפות, אבל זה קרה מעט מדי. אובר לפלדין. שחקה קשה מאוד עכשיו, ראינו שהוא איבד שיווי משקל. אבל נגיעה האחרונה שם של שחקן נס ציונה, כדור ישר של גליל ל-4 שניות. רוצים צ'אלנג'? רצים לאלעד חסין ומבקשים צ'אלנג'. נהדרת של אמסלם, אבל זה נראה שהיד שלו דוחף את הכדור החוצה. כן, זה נראה שהנגיעה האחרונה היא של לוטן אמסלם ביד שמאל. קיבלת. קיבל, וכאן גם רואים בבירור שזה אמסלם. Thank you.
שהשופטים מתלבטים, אם הייתה שם נגיעה אחרונה של אולקינס, כן, פשוט אבל לא צריך יותר זמן להתלבט, אידו זה... הרקע קצת מבלבל, אבל זה אמסלם שנגע אחרון. צ'אלנג'ים מוצלחים של שני המאמנים. שחקנים מתקררים בינתיים, אתה מסכים איתי? אתה בינתיים הורדת מהיל, התחממת. זה בדיוק, אני רוצה להיכנס למשחק. האמת, שנס ציונה תוכל להיעזר... אבל עלתה על מהיל, אתה רואה? מיינצי רחוק מהסל מול אנדרסון. אולקינס, שוב מיינצי עכשיו מול אמסלם, אנדרסון מגיע לעזור להפריע, ויש ריקה לעבירה של... אמסלם. עבירה שלישית שלו. מיינצי עם 4 נקודות, כולן מהקו. רק 2 זריקות מהשדה. אבל 4 רצופות של נס ציונה שמורידה את ההפרש לחד ספרתי. פלדין, דריבל לאובר. בודק את האפשרויות שלו, מסמן אנדרסון איך שמאלה. עושה את ההטעיה על סגל שקופץ, נותן את זה לפלדין, שתוקף את הקלוז, זאת שמוציא לסילבריו ל3 מהפינה. איזה התקפה. נהדרת. אומר סילבריו. עם 3 שנייה היום, ארגון, 5 ניסיונות. ארגון, חילופי עמדות. סגב מקבל בתוך הצבע ומטביע. היה שם חילוף בהגנה שישיר את אובר איתו. בסוף אתה יודע, נס ציונה מזהים שיש מיסמצ'ים בהגנה. אם גבוה חותך ומקבל עליו כל כך שחקן נמוך, ואנחנו רואים את ההבדלי גובה האלה כשאובר יורד למטה לשמור על סגב או על מיינסי, זה כדור צריך לתת אליו למטה. סילבריו, פלדין מרגיש את זה היום, ג'יימס פלדין מרגיש את זה היום. ג'יימס פלדין. 5 שלשות מ8 ניסיונות. אולי שחר יעדכן אותנו, לדעתי הוא התחיל עם 0-3, ומאז הוא לא הכתיז זריקה, בצד השני מחטיאים לו מעט מ3. לא יודע למה חסין ממשיך לשחק עם רלי אולקינס, הוא לא במשחק בכלל. לוטן אמסלם, מוותר על השלשה. הולך פנימה עד סגב, עוד 2. אלעד חסין אומר, איך אין שריקה לעבירה? אמסלם תפס שם את הגופייה של סגב. שחר מאשר לנו 5 שלשות רצופות. ללא החטאה, לפלדין, איבוד כדור, שמגיע לסילבריו. אין סל ועבירה, אבל יש את הזריקות, וכדור מהצד, כי יש פה פאול בלתי ספורטיבי. גליל עליון בורחת ל-14 הפרש. נס ציונה מתרסקת בדקות שהן כולן כולן אדומות, לבנות, צפוניות. לא בטוח שהיה פה עבירה בלתי ספורטיבית, זה ההתייעצות של השופטים. הם רוצים לראות את זה בעצמם. תום עובד קשה היום. כן, תום, במאי שלנו? סלש מפיק, סלש עורך. כל ערן פלייר. וואן מן סטן. מה אתה אומר? נכנס לו בגוף, זאת אומרת, לא מרגיש לי שהמגע הזה היה מכוון. הנה, שינה. כן, שריקה לעבירה רגילה. כלוך. שתי זריקות בלי כדור מהצד. ועדיין, גליל עליון יכולה לעלות כאן ל-15-16 הפרש. אלי, מאז שהרבע השני התחיל, התוצאה 50-31 לגליל עליון. כשאנחנו מדברים על 18 דקות, שבהן גליל קלה 50 נקודות. קבוצה שעשתה 12 ברבע הראשון.
זה משהו שמאפיין את עצמו. שתי קבוצות שבאו אחרי הפסדים. לא, עזוב, אצל גליל זה משהו שחוזר על עצמו בהרבה משחקים, היא מתחילה חלש ממש. אגב, נס ציונה, בשני המשחקים האחרונים נגד ירושלים ומכה בתל אביב, עם 7 שלשות במשותף, היום 3 עד עכשיו, 10 שלשות ב3 משחקים קבוצתי, זה ממש ממש לא טוב. סילבריו בביקור ראשון על הקו, מחטיא את הזריקה הראשונה. לא צריך 8-10 שלשות בשביל לנצח, אבל כשאתה, הקבוצה הזאת לא מוסרת, ולא מעט חלקים של המשחק. תראה, באופן חריג לא צריך, במשחק כזה או אחר, אבל באופן עקבי, ועוד איך צריך, אם אתה לא קולע שלשות, אתה לא מוציא שחקנים אליך, אתה לא מרווח את המשחק. ברור. אין יותר חדירות קלות לצבע. קינג, הנה שלשה. או ניסיון לפחות לשלשה, יעל פלג, עם הכדור החוזר והספסל של גליל עליון, זה חוויה בפני עצמה. אתה רואה מי רוצה יותר לנצח היום. אתה רואה מי מחובר ומי יש כימיה. נזכיר שנס ציונה האחרונה בליגה באחוזים מחוץ לקשת יחד עם אפולה. אובר לא פוגע פעם, אבל כמעט כדור חוזר בהתקפה, הוא הנה מגיע אליו אבל דורך על הקו, אני אף פעם לא יודע מה קורה במקרים האלה בסטטיסטיקה. יש פה בכלל ריבאונד ואיבוד לרוינה, או שיש ריבאונד קבוצתי בסך הכל לגליל עליון? לנס ציונה כמובן. שחר איש הסטטיסטיקה שלנו כאן גם מערער בזה. דניאל רוזנבאום נכנס לדקות הראשונות שלו במשחק עכשיו. מה הוא עושה אולקינס, תגיד. לא מחובר, גם כשהוא מוסר, אף אחד לא... אין שום קשר עין עם השחקן שמקבל כדור. אני אומר לך, זה מתחיל מהילדים עם הטופים. הם לא בעניינים. הם לא נותנים קצב לנס ציונה. אז אני חושב שזה מחמם להתופף, לא? אפי שמש. חגג יום הולדת 75 לפני שבוע כאן במשחק נגד מכבי תל אביב. קיבל גם זר פרחים מהמועדון לפני המשחק, איש יקר ואהוב. כן, היה מנהל של מכבי גבעת שמואל הרבה שנים. הפתיע אותי עם הגיל. סטייל של רוברט דה נירו כזה. הפתיע אותי עם הגיל, אני נתתי לו גג 60. סילבריו לוקח זריקה מ-60 מטר. לא באמת, כי... למה? 65. מגרש הכדורסל זה 28 מטרים. אולקינס נותן את זה למיינסי, עוברה עליו. כמעט על סדר ראשון של ג'רום מיינסי. מנסה להרוויח את הנקודות מהקו שוב. שם הוא עומד על 4-4. פלדין עצבני, הוא היה אמור להיכנס עם הזריקת אונשין הזאת הייתה נכנסת. אתה רואה איך הוא רוצה לחזור לשחק, איך הוא מרגיש טוב היום. הוא רוצה לעזור לקבוצה שלו לנצח, אבל הוא חוגג כאן גם את השלשה של אלפונזו אנדרסון. ראשונה שלו היום, ראשונה שלו בגליל עליון, ששומרת על הפער הגבוה, 15 הפרש ויכולה להגדיל אותו עכשיו. עבירה על סילבריו, עבירה האחרונה לתת. פלדין, יחד עם אובר, ייכנסו לפוזשן הזה. צריך לזכור, לנס ציון יש פה משחק ביום חמישי, שהוא לא פחות חשוב גם עם הרצליה. בקצב הזה אני לא רואה שימה שלימה מול גליל עליון את הדאבל. יום שישי בצפת, משחק בית ראשון. בצפת, זאת אומרת, יש את אותו משחק. בכפר בלום, כן, נגד ארגוני רמת גן. אותה קבוצה שגליל הפסידה לה לפני שבוע.
התקפה האחרונה של רבע שלישי שבו גליל עליון קולה עד 30 נקודות. האם היא יכולה להוסיף למאזן הזה אפילו עוד קצת? סילבריו רוצה להוסיף עוד 3 על הבאזר. יואו, הלוח. עם הלוח, כשהולך, אז הכל הולך לג'יימס פלדין ומירון רוינה. גליל עליון ביתרון השיא שלה, ולנס ציונה אין הרבה זמן להתחיל קאמבק. 8-13 מחוץ לקשת ברבע הזה. מספרים מדהימים. אתה יודע מה, אני הולך איתך, אז הפתיחה של האחת מחמש עשרה, 10 מ-15. וואו. אם אני לא טועה, נס ציונה תנסה ללחוץ, תנצל את העובדה שרוי אובר לא על המגרש, כדי ללחוץ על כל המגרש. אגב, צריך להגיד, גליל עליון, העונה, הקבוצה הטובה ביותר בליגה מחוץ לקשת, והחמישית בטבעה בהיסטוריה. הלחץ על כל המגרש צריך להיות עם דאבל אפים, צריך להיות עם... עבירה תוקף של רוינה, עבירה רביעית שלו. נותן אמסלם. מתיישב על הספסל, הוא פשוט התרומם פה. אחרי שלקח מגבת. שחקן ראשון במשחק עם 4 עבירות. וייטד על פלג, לוקח אותו לסיים, ואתה שואל את עצמך שוב למה הוא לא עושה את זה יותר. לא, הוא עושה את זה יותר, עידו. הרים יד פה והתוודא שזו טעות שלו, הוא לא בא לעזרה. עידו, אבל אל תשכח גם שהוא רכז, הוא גם צריך מדי פעם גם למסור, וגם 3-4 שחקנים מצופפים. פה הייתה טעות של ההגנה שלא צופפה פנימה. כי אם אין לנס ציונה איום היום מבחוץ. טיים גליל עליון עם 3.5 השעון הזריקות. נזכיר שגם את הרבע השלישי, נס ציונה התחילה עם 4 נקודות רצופות, הורידה את ההפרש ל-4. איך אותו רבע נגמר, כולכם יודעים. רוינה עכשיו יוצא וקריירה יהיה 5. ראית אבל את האופטימיות. מה? הילד מבסוט, רואה מצלמה. למרות ש-14 הפרש, הוא נהנה. אובר, סוף שעון על הבאזר! רואי אובר. במשחק שקט, אבל בדיוק בגלל זה... המונח הזה, פלור ג'נרל, יושב עליו כל כך טוב. בדיוק. כל כך הרבה ביטחון. 8.7 אסיסטים. וייטן. בן משה. לא, הוא לא מגיע לסל. נס ציונה עם 3 מ-16. קלעי, אתה רואה שהכדור לא... לא הצלחת לתפוס אותו טוב ביד. אתה לא חייב בכל זאת לשחרר זריקה. כאן אתה טועה. זה בדיוק העניין עם קלעים. לא. הם מקבלים כדור, לא משנה מה הם מרימים אותו. בסדר. סילבריו עכשיו קיבל מצוין, אבל איך תהיה? אומר, אתה צריך לאחוז בכדור, הוא לא קיבל את הכדור טוב. זה שהסיכויים לקלוע יורדים משמעותית, אני מסכים איתך, אבל המנטליות של קלעים הם לא חושבים. בסדר, זה... הם מרגישים כדור, יש להם ספייס, לוקחים זריקה. קינג עכשיו. לבד לגמרי ל3, מחטיא בעצמו. קריירה, אף אחד לא שומר אותו, מוסר לא טוב אבל. וייטד שם ויתר לגמרי על הפוזיישן הזה. זה מה שנקרא אובר קבוצתיות. יכל ללכת, לסיים את הכ... האם נס ציונה מצליחה לייצר איזשהו ניצוץ, איזה כמה רגעים של כדורסל חיובי, שאולי יורידו את ההפרש ל... אזור 10, ככה, אתה יודע, 4 דקות לסיום, עוד אפשר לחזור מזה. הולקינס עם העבירה של אותן אמסלם, רביעית גם שלו. נראה את ההבדל בין אמסלם לבין שחקן אחר. שחקן אחר, אתה יודע, הולקינס זה הכולע, אמסלם הצליח עוד באגרסיביות שלו, לפחות למנוע ממנו שבכלל יהיה לו אופציה לקלוע. זה פאולים של האבא. אבא, לא, אבא היה עושה אותם בגרוף כזה, מלמטה, קטן כזה, בלי שאירו. אני. אבל אבא היה מודש לזה. אני לא יודע אם יצא לך לראות, אפרופו הבריחה שלי ל-NBA. אין אבא. של שום היה משחק של הניקס נגד הלייקרס. נו. שרקו איזו עבירה לג'וש ארטה לברון ג'יימס.
אבא והאימא. ג'וש ארט הגיע אחרי זה לשופט. רגע, תן סיים. הגיע לשופט. הגיע לשופט. עכשיו, הקליטו אותו. הוא אומר לשופט, אני לא יודע איך שרקת את השריקה הזאת. אני לא יודע, אתה צריך ראיית רנטגן בשביל... עכשיו, אני אגיד כזה דבר. צדקת, עשיתי עבירה. אבל אתה לא ראית את זה. אתה לא היית אמור לשרוק. אגב, רואים את האבא 10-20 פעמים בשידור. כן, אבל יש לי שיחת סיפור בשבילך. חכה לזה בפעם הבאה. עוד תבוא. פלדין, על הבאזר של שעון ה-24, החטאה הראשונה שלו אחרי 5 קליעות רצופות ל-3, עבירה של לובר, שעוצרת מתפרצת של 2-1, ועד שהם קולים 3. זה לא נחשב. בסדר, המשחק עדיין חי. 15 הפרש. שימו לב לנתון הבא. גליל עליון עם 4 עבירות קבוצתיות. אנחנו עוד לא 3 דקות בתוך הרבע הזה, זה יכול להיות מאוד משמעותי. בטח לאור העובדה שאמסלם ורוינה עם 4 כל אחד, רק אמסלם על הפרקט עכשיו. הולקינס חודר, כך זריקה קשה מדי, אבל מסתבר שהיא לא כזאת קשה עבורו. 6 נקודות, רולי הולקינס. 2-60. הפרש 18 יורד ל-13. מי כזה זו 5 נקודות מהפער כל 3 דקות. יהיה פה משחק מותח בסיום. עבירה שלישית. עבירה של תסכול של איתי סגר. 3 שחקנים עם 3 עבירות בן ציונה, סגר, בן משה, וזה הווייז. אובר, דיפלקשן של סגב, חטיפה של קינג, נותן את זה לצעד וחצי של ווייטד, פסק זמן ברק פלד, כי המשחק הזה נפתח, והנה, מומנטום, בצד. שהוא שלב, תודה, קבוצה בפסיכולוגית, מובילה, היא משחקת לאט, אז היא משחקת לידיים של נסיונה, מצליחה קצת ללחוץ ולחוף כדורים. 10-3 ברבע הזה, רק 3 על סוף שעון הזריקות של רוי אובר. עבור גליל עליון. פלדין מול סגב, מכניס את זה לגבוה, קררה שמוצא את עצמו במיסמה, שמוציא את זה לגבוה, שמוצא את עצמו חופשי ל3 שנייה מהפינה, אלפונזו אנדרסון. הספירה נמשכת, גליל עם 13 שלשות. על 3 מלבד של נסיון. ווייטד, סגב בתוך הצבע, רוצה כדור, מקבל כדור, מחזיר החוצה, יוצא לחסום. ווייטד, סיידסטפ ל3, איזה סל של הזה הווייטד. איזה משחק של הזה הווייטד. יש לו היום 29 נקודות בכמעט 70% מהשדה. שוב 11 הפרש. קינג נותן לאובר לחלוף על פניו, אובר מוציא את זה לפלדין שממשיך שוב לאנדרסון מהפינה. אותה תוצאה, אלפונזו אנדרסון במשחקו השני במדי גליל עליון עם 16 נקודות, 3 שלשות. קינג על הבייסליין לסגב עם הדן. גליל בהפסד לבאר שבע, אותו משחק שפלדין קלה סיונה של 28 נקודות. בניצחון כמובן, על באר שבע. 18 שלשות, זה מועדון של גליל עליון. היא רחוקה 4 שלשות כדי להשוות את זה, אבל היא לא מחפשת כרגע שלשות. נסיונה לא יכולה לדגדג את... לדגדג את גליל עליון כשהכל התקפה מצליחה להגיע לנקודות, והנקודות הן יחסית קלות, תוצאה מריווח נהדר. ווייטד עם הולקינס כמובן, עם הסיבוב וההחטאה, והכדור יישאר של נסיונה. חסין לא אהב את זה ש... סילבריו לקח את קינג, כאילו, אתה יודע. בוגר לוקח את נער. הולקינס, סטפק ל3. אתה רואה את הזריקות שלו. סגב כדור חוזר בהתקפה, עבירה שתי זריקות לאיתי סגב.
תאי סגב התחיל את העונה מצוין מהקו. עד שהתחלנו לדבר על זה, ואז הוא חזר להחתי. סיון עתי נגד הפועל, סי קריירה נגד הפועל תל אביב של קליעות עונשין ללא החטאה, 7-7. אבל... הקו גם השנה. ירד באחוזים. עדיין לא רע בכלל, יחסית למספרים קודמים שלו בקריירה, 62%. ועכשיו כאמור 2-2. 12 הפרש, 4 דקות 20 שניות. גליל עם התקפות ארוכות. רובר מסמן לאנדרסון לזוז. פלדין יוצא מהחסימה של קריירה ולוקח שלושה עבירה של צופן משה רביעית. שלוש זריקות עונשין לג'יימס פלדין. מה, שחקן שקלעי מקבל חסימות עומק כאלה ועולה. שחקן שקרוב אליו צריך לקפוץ אליו. אבל פה... טוף לא רצה לאבד אותו, נכנס לו מתחת לזריקה. פלדין עם 2-3. וייטד על רגל אחת, 31 נקודות. לזה הווייטד. אנחנו מדברים פה על שחקן שהממוצע שלו עומד על 12.5 למשחק. והוא קובע כאן בערב הזה שיא חדש בישראל, ולא רק שהוא קובע שיא, הוא... מנפץ אותו. שאלה, עידו. 31 לעומת 21. זה מה שהיה צריך ממנו, רק את ה-30 נקודות האלה. איפה להפעיל את האחרים? אני לא אומר, תשמע... הוא ניסה, אחרים לא פגעו. קשה לבוא בטענות אליו, אבל להגיד, אתה יודע... אתה תגיד, יש לו אסיסט אחד. מה עם כל המסירות שהוא נתן לשחקנים שחקו? יש לו 3 אסיסטים. תקל טוב. אבל... קשה לבוא אליו בטענות כשכל האחרים... לא קיימים כמעט. יו, אובר, איזה שחקן. אובר קיים בענק ונוכח, וזה השלב שהוא צריך. קינג יוצא מחסימה לשלושה. יופי של תרגיל מפסק הזמן. וואלה. של אלעד חסין. הפרש עומד ל-12, 3 דקות ורבע לשחק. קינג עם 15 נקודות היום. קלה 3 מתוך 5 השלושות של הקבוצה שלו. חלש מאוד אבל בהגנה. רובר מסמן לקריירה איפה הוא רוצה את החסימה, אבל קריירה בכלל הולך לצד השני. דחיפה קלה של קינג על אובר, עבירה רביעית קבוצתית של נס ציונה. איזה ביטחון רועי אובר משחק. איך הוא מסדר ומנווט את כל השחקנים של גליל. פלדין עם הקרוסאובר כמעט מפיל את סגל מהרגליים, אבל מחטיא את הפלוטר. כמעט עושה עבירה ששולחת את מיינצי לקו, צריך להיזהר מהדברים האלה, אם גליל רוצה לשמור על היתרון שלה. וייטד. וייטד היה עכשיו יכול למסור לקינג, הוא לא מוסר, יותר מדי התקשקש עם הכדור. כן, אבל ההתקפה לא זזה, אף אחד לא חוסר לאף אחד. לא, אבל קינג היה במעבר, במתפרצת, בצד ימין לבד. הנה, מוסר לקינג. לא כל כך לבד, סוף שעון. מצליח לפלס לעצמו דרך שם, אבל מחטיא את הזריקה. ואלפונזו אנדרסון עם המשחק הטוב ביותר שלו בארץ, שזה לא קשה, כי זה בסך הכל משחק שני, ובראשון הוא לא קלה. חזר מ-12 הפרש 2 דקות לסיום, עידו. משחק מפורסם. מ-12 הפרש 2 דקות לסיום, הפועל ירושלים נגד אליצור אשקלון. אתה גדול. באמת לזה התכוונת? לא. אבל צדקת. אני לא זוכר אם צדקת, אתה המצאת. לא, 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 היה דבר כזה בשנות ה-90. היה איזה משחק של יצור אשקלון וביל. ביתר רמת גן, הפועל ירושלים, חזרה מ-13 הפרש, מדי גורדון, דקה 34. ביתר רמת גן עם טוני דוסון? דאוסן? דוסון? לא, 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 לא. הוא משחק בביתר תל אביב, התבלבלת בביתר. ביתר רמת גן עם אדי פיליפס. ג'קובן בראון עם אודי. בטוח מבסוט ממה שהוא רואה כאן היום, מהחבר שלו.
ג'יימס פלדין, למי ששכח. שניים האלה שיחקו ביחד בפול ירושלים. איזה שם עוצמתי זה, אבל ג'ורג' קינג. זה, ג'ורג' היה מלך. איזה קינג היה הראשון בארץ? הראשון בארץ? מה זאת אומרת, בנימין נתניהו, לא? איזה קינג, שחקן בשם קינג. אה, שחקן בשם קינג. בליגה, וזה מוכר לך כי הוא... כי אח שלו הוא אייקון NBA. ברור שאח של ברנרד קינג. יפה. תזכיר לי מה השם הפרטי שלו. אלברט קינג. אלברט קינג, נכון, נכון, נכון. אז אמרתי לך שאפשר לחזור מ-12 אז נס ציון. נס ציון צריכה קודם כל נקודות, ואחרי זה גם להתחיל לחץ על כל המגרש, לנסות לשנות את הקצב קצת של המשחק הזה. תרגיל של סטיבנס, לא? ניסתה. ברד או ג'וי? איזה סל יפה של ג'ורג' קינג. 8-0. הנה סוג של לחץ. אולי סגב עושה עבירה. לא בטוח שהיה פאול, אם אתה שואל אותי. הוא נגע בכדור. זה היה לידינו. בכל מקרה זה שתי זריקות עונשין לסילבריו. שעל אחת משתיים מהקו היום. גליל היום עם 15-19 מהקו. ונראית בדרך הבטוחה, נרשום את הניצחון החמישי של העונה, מתוך 12 משחקים שכל החמישה ניצחונות בחוץ. הולקינס. רק שבניגוד להפועל חיפה, היא לא שיחקה בבית. ויאנסי... מנזיל. תשמע. אנחנו דקה לסיום, וג'רום מיאנסי קלה את סל השדה הראשון שלו במשחק. ככה נס ציונה לא יכולה לנצח אף קבוצה כמעט. עבירה של קינג על אובר, לא מבין גם למה נס ציונה עושה עבירות. לא, אתה לא רוצה שהם יאכלו את השעון. אין לך אימור אחר בשלב הזה. אתה צריך לשחק התקפות ארוכות ולנסות התקפות צורות אצלך עם שלשות מהירות וחטיפות. אתה צריך לחטוף את הכדורים פעם, פעמיים, אבל אם לא, אתה צריך לעשות פאול. אני ראיתי פעם אחת, תקשיב טוב איזה משחק, לפני לא הרבה שנים, אייק אתונה נגד בנטון, באתונה, 44 שניות לסוף, 8 הפרש לאייק, לבנטון, הפוך. תגיד, יש עדיין... והם עשו כל הזמן פאולים, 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 והצליחו להגיע להערכה. עזוב, מה שיותר חשוב. נו. יש עדיין את החברת בגדים הזאת? בנטון? בנטון. בנטון, United Colors of Benetton, נכון? זה היה משהו כזה? היה חזק מאוד. היה, הביאו את טוני קוקוץ', חביבי. אלופת איטליה. אתה אימפריה. קינג, קאץ' אנד שוט. מחטיא, מיאנסי, כדור חוזר, סל ועבירה. ג'רום מיאנסי. בסוף, עוד יגיע למאזן דו ספרתי של נקודות עם מקלעת זריקת העונשין הזאת. קבל נתון. פלוס מינוס. כשאלפונזו אנדרסון על הפרקט היום, פלוס 18 לגליל. הבא בתור אחריו, אובר עם פלוס 12. הבא בתור אחריו, פלדין עם פלוס 6. אין ספק שהוא הוסיף להם מבחינת הריווח והכלייה מבחוץ. יש פה, תשמע, גליל עליון היא באמת נראית אחת מקבוצות הכלייה היותר טובות שיש לנו בליגה. 15 שלשות ב-42% היום. שוב לחץ על כל המגרש, גלילו מתקשה לשבור אותו, פלדין יחזיק. אבל ימסור למי? למזכירות? מה קרה לו? 7 הפרש, 34 שניות. איזה משחק אני מדבר איתך, נו, גם היה 7 הפרש של 34 שניות, בדיוק. אבל אז אני אתן לך רמז.
אז איקמן קלה שלושה. אוקיי, מילאנו, מכבי תל אביב. ומלי עשה עבירה בלתי ספורטיבית. ווייטד רוצה לייצר לנו דרמה ומצליח. איזה שלושה של הזה הווייטד עם 34 נקודות, ופתאום 4 הפרש, 25 שניות ו7 עשיריות. מי עושה פה את הפאול הבלתי ספורטיבי? המשחק הזה פתוח לגמרי, זה 2 פוזיישן גיים. 4 הפרש. 25 שניות, 7 עשיריות. נס ציונה עם לחץ על כל המגרש, סגב יפריע להכנסת הכדור. קריירה מקבל, עכשיו צריכה לבוא עבירה, היא לא מגיעה, פלדין. הזמן עובר, סילבריו עם הכדור, אין פה לחץ, אין פה טראפ, יש פה מסירות, והאיש הלא נכון הולך לקו, לא, אין שריקה לעבירה, עדיין אין עבירה, כמה זמן, ועכשיו זה על גבול הבלתי ספורטיבי. עכשיו, אלעד חסין אומר, היה פאול מזמן שלא שרקתם. לא, אלעד חסין אומר, היה חוץ? האם היה חוץ, אבל... טוב, יכול לתת לנו את הקטע הזה? אז יוב, קריירה קיבל פה כדור. על הכנסת הכדור. תעשו לה בבירה ישר. לא שהוא קלעיון שין גרוע, כן, אבל עדיין. זה 4 הפרש, זה לא 3. אתה צריך יותר זמן על השעון, פלדין. שש משמונה מהקו. קהל שהגיע מהצפון הרחוק. שער ומעודד, אבל פלדין מחטיא את השנייה ולא משווה סיונתי. ווייטד חייב לזרוק לשלוש, עושה את זה, מחטיא, והמשחק הזה מסתיים בשלוש. רגע, עוד לא מסתיים. עכשיו, היה פה עניין. קודם כל, שחקני ואנשי הצוות של גליל עליון טוענים שהייתה תפיסה בטבעת, אבל... נכון, יש תפיסה בטבעת, שק. אני אגיד לך... שמה? השופטים קודם כל רוצים לראות משהו במוניטור. הפאול הזה שולח את גליל לשתי זריקות. אם לא היו עושים כאן עבירה, היה נגמר משלוש הפרש. בדיוק כמו הניצחון של נס ציונה. אבל זה לא... יש משמעות להפרש אם שתי הקבוצות יאבקו על הכניסה לפלייאוף העליון. אתה לא רואה את הסיטואציה הזאת. למה? כי אתה... זה 1-6. בוא נאמר ככה, הסיטואציה הזאת... שם בכלל לא זז. בוא נגיד שהמזכירות לא הייתה ביתית. בוא נגיד ככה, מכבי תל אביב, הפועל ירושלים, הפועל תל אביב, זה כבר 3 מקומות דפוסים. עם חולון בסיטואציה מסוימת. חולון זה בפנים. יפה. רמת גן כבר במאזן, הרבה יותר טוב בנס ציונה. נו, קריאת אתא. אז הנה, יש לה כבר 6. וואו, הכתיא עידו. שנייה פסיק 2 על השעון. תמסור לפפייאניס. ראית את הסד של פפייאניס? בטח שראיתי, מישהו פספס את זה. סל ביד אחת, הוקשוט, 3/4 מגרש על הבאזר, שעשה שוויון ושלח משחק להערכה. המשחק הזה לא הולך להערכה, הוא מסתיים בניצחון 91-87. להפועל גליל עליון, על נס...